והיום אנחנו נלמד את החלק שבעצם הועבר בזמנו, או לפחות חלקיק מהחלק, אוקיי? שעבר בזמנו דרך ימימה בחנוכה. אז מי שיש מחברת, בבקשה, רשמו. וזה גם כל כך רלוונטי לזמנים אלו. בעצם ימימה שואלת בחנוכה, מה צריך על מנת שהנפש האישית תגיע לזמרתה והיא תפילתה? היא צריכה להיות מנוקה מכל מיותר, הרבה יותר מהעומס הזה של הילד או הילדה. גם מחוץ לעומס, מה תפל לחיים ומה עיקר כדי לחיות? מבינים את זה יותר אחר כך. אבל אם למדים מה מותר ומה אסור, המידה נשמרת. אז מבינים מה עיקר ומה תפל. כל הריצה והמאמץ והכוחות המבוזבזים אחרי פעולה זו או אחרת, רצונות להגיע, להשיג דבר זה או אחר, מול זה המידה. היא אינה מתאמצת, היא מתקיימת ומקיימת את המידה, והתוצאות הן כמידתן עד עומקן. שמחה של העשייה, בעוד שרדיפה אחרי העשייה זה מעצם הרדיפה. מאחורי זה אין שמחה, זה הופך לצרות. זה ישפיע על הנפש, והתלמידות שלי והתלמידים אומרים, זה הופך לצרות. בסדר? מאחורי, מעצם הרדיפה, מאחורי זה אין שמחה, זה הופך לצרות. זה ישפיע על הנפש, אפילו אם היא יפה, מוריד אותה משמחה תמידית, מאורה. כשהיא מודה, היא בשמחת עולמים. שמחה מקורית זה האור. אז הנה חלקיק מהחלק של חנוכה. בעצם מה אנחנו נשאלים כאן? ימימה שואלת אותנו, מה צריך שנפש האדם, שנפש האישית שלנו תגיע לזמרתה והיא תפילתה? זאת אומרת, מעצם השאלה, אנחנו מבינים בעצם מה המקור ומה המהות שהנפש האישית שלנו צריכה להיות מחוברת אליו. הנפש, כשהיא נמצאת בחיבור, היא בעצם צריכה לשאוף, להגיע לזמרתה. אבל מה צריך כדי שתגיע לזמרתה? הזמרה זה בעצם זמרת יה, זה הודיה, וזו תפילה, והכוח שאדם משתמש במחשבה, אחד מהכוחות הנפש של האדם, המחשבה, המעשה והדיבור, הוא כוח הדיבור. הפה, כדי שהנפש תהיה מאוזנת, אמור להיות חלל רוחני לקדושה, שהוא בעצם מבטא הודיה תמידית. כדי שאדם יגיע לאור, יהיה בתפילה, יהיה בזמרה,
הוא יהיה בהודיה תמידית לבורא עולם. זה המקור של החיבור, זה השורשים שלנו. אבל מה צריך בשביל שזה יקרה? אם אדם באמונה, הוא בעצם מחובר למות. הפה שהוא חלל רוחני לקדושה, הוא תמיד נמצא מתפלל, הוא תמיד נמצא מפאר את שמו של בורא עולם. הוא תמיד בהכרה לטוב הנצחי שיש בחיבור באמונה להשם. כדי שהפה שלנו יהיה חלל רוחני לקדושה, כי בעצם המהות של העם היהודי, שהעם היהודי, הכוח שלו הוא בפיו, הכוח שלו הוא בתפילה שלו. הכל כל יעקב והידיים הם ידי עשיו. זאת אומרת, הכוח שלנו הוא בתפילה, שאנחנו מתפללים ומודים ומתאחדים כולנו, וכמה זה רלוונטי לזמנים אלו. זאת אומרת, גם ימימה הייתה מלמדת אותנו שתפילת האישה היא בליבה. כשאדם מתפלל מעומק הלב, יזעק לרחמי שמיים ויאמר את אשר בליבו, והקדוש ברוך הוא מקשיב לכוונת הלב, והפה שהוא חלל רוחני לקדושה אומר מילים תשבוכות, תפארות לבורא עולם, ומתפלל ומודה. כדי שהנפש האישית תגיע לתפילתה, לזמרתה, לזמרת יה, בהודיה תמידית, הנפש צריכה להיות מנוקה מכל מיותר. שימו לב, ימימה מלמדת אותנו שמנוקה זה הווה מתמשך פעולה תמידית שאנחנו כל הזמן עמלים עליה. זאת אומרת, כל הזמן האדם בכל רגע של קיום עמל לנקות את הנפש האישית. מכל מיותר. הרבה יותר מהעומס הזה של הילד או הילדה. אז למה ניקוי מכל מיותר הוא הרבה יותר מהעומס של הילד או הילדה? מה אתם אומרים? מה אתם חושבים? יש לכם איזה רעיון, איזה הבנה עמוקה, מה מסתתר פה בעומק של המילים, במשמעות של הלימוד? אולי שהמיותר זה עומס שלא מרפא, שגם משפיע בהווה. אולי. זאת אומרת, מעניין מה שאתה אומר. זאת אומרת, ימימה אומרת שצריך לנקות את הנפש האישית, והנפש מנוקה בהווה עכשווי. זאת אומרת, זה תהליך של הווה תמידי מתמשך, מכל מיותר, זאת אומרת, מיותר זה תמיד ברגע האמת, כל מה שמתקיים כמיותר, וזה הרבה, למה זה הרבה יותר מהעומס של הילד והילדה? כי העומס של הילד והילדה, ברגע שבעצם אנחנו בהכרה לו, אז הוא תחום בזמן, הוא שייך כבר לעבר. כלומר, אנחנו בהכרה, אנחנו יכולים לעשות הפרדה, תיחום מרכיבי הנפש המפרים את הקיום מהשקט, מההודיה הפנימית, ולהיות מחוברים למהות, לטוב האמיתי המתקיים בעכשווי. אבל האיזון הוא עד חוט השערה. זאת אומרת, כל הזמן הנפש האישית אמורה להיות מנוקה מהמיותר. איי יעל, ערב טוב יקירה. אוקיי? ואז בעצם הדיוק הוא עד חוט השערה. זאת אומרת, לאזן ושוב לאזן ושוב לאזן. אדם כל הזמן בוחר בניקוי כדי להגיע לדיוק של ההודיה. אם לא, מה אנחנו מכירים?
אנחנו מודעים, אנחנו בהכרה שיש מהות פנימית, הטוב מטוב הנשמתי, אבל מה אדם מכיר? את הקליפה החיצונית. את אותו מקום שמגן עליו, שהוא בנה אותו ואיבה אותו לאורך השנים. בעבודה התמידית, המלחמה התמידית בין האור לצל. זה מה שמדבר עליו החלק של התחזקות בזמן מלחמה. חנוכה זה להביא את האור, לנצח את הצל, ואיך בעבודה הפנימית בעצם האור הנשמתי, אפילו אדם פותח פתח כפתחו של, אתם יודעים, כחודו של מחט, בורא עולם עוזר לו לנקות ולפתוח כפתחו של עולם. והנפש העילית היא צריכה להיות מנוקה. האם היא בהכרח מנוקה מכל מיותר? האם תמיד אנחנו מנקים? האם משקל המיותר שדבוק עדיין בהווה העכשווי הוא באמת עטפל? הוא באמת מיותר? או שהוא מאוד שוקל? האם המיותר הוא הרבה יותר מהעומס של הילד? זאת אומרת, אם אנחנו מתייחסים למיותר, ואם הוא לא מנוקה בהווה העכשווי באופן תמידי, אז למעשה הוא מולבש על העומס הילדי, ומתחפש להתחזקות מוצדקת בהווה העכשווי. לכן אין מצב, זאת אומרת, הוא בחרתם בחיים, הוא בחרת בחיים, הוא בחרת בטוב. או שאתה בוחר בחיים, אתה בוחר בטוב, ואדם בוחר בעצם כל הזמן לעשות עבודה פנימית עם עצמו. ואז הנפש מנוקה, כל הזמן אתה מנקה. תחשבו שזה כמו מים שפתאום יש בהם ככה, אני לא יודעת, זה לכלוך, ויש דגיגים כאלה שבאים ובעצם הם מנפים את הלכלוך הזה. ככה אדם כל הזמן, בכל רגע נתון של חיים, כל זמן, כל רגע בקיום, שיש נשמה באפיו, יש לו אפשרות, הוא צריך לנקות את עצמו מכל מיותר. כדי לנקות את עצמנו מכל מיותר, אנחנו צריכים להבין מהו המיותר. אז מי מנחה אותנו? יש עומס ילדי, נכון. אבל מחוץ לעומס, בואו נעמיק רגע, מה המיותר? מה שוקל היום? אם אנחנו מתייחסים לקליפה האהבה החיצונית שבנינו כמנגנון הגנה? או מתייחסים למהות ומודים בכל רגע על קיום? ואז היא אומרת, מחוץ לעומס, בואו נשאל את עצמנו, מה תפל לחיים? ומה עיקר כדי לחיות? עומס אנחנו יודעים. יש פה התנגדויות, יש פה פגיעויות, יש פה מתחים, יש פה כעסים, כל מה שעדיין לא סגרנו בקשר הרגשי-נפשי שלנו בינינו לבין ההורים. אבל אותו מיותר שהוא מחוץ לעומס, שימו לב, היא עושה פה עוד דקות הפרדה של הבחנה דווקא בחנוכה. כי הרי בחנוכה זה חג שבו התרחש הנס, בעזרת השם שנזכה לניסים ושהחטופים ישחררו ושחיילים השם יילחם להם ושהשם יילחם את המלחמות את המלחמה האחרונה הזו ונזכה למחות את זכר עמלק. אבל אותו מיותר זה צל שדבק בנפש, ואותו אנחנו בעצם
עמלים לנקות, והוא יותר מהעומס הילדי, כי הקליפה שדפקה, אפרופו קליפת המלאק או קליפת הנחש, אותו הנחש הקדמוני של היצר, שיש תמיד מלחמת אור כנגד הצל, דווקא בחנוכה, זה זמן מאוד מסוגל לניסים ולתיאור הלב. הרי מה יש בחנוכה? בחנוכה כשאדם מנוקה מכל מיותר, זאת אומרת, הנפש האישית צריכה להיות מנוקה, הוא בעבודה תמידית בהווה עכשווי, אז כשבודקים ושואלים את עצמנו מה תפל לחיים ומה העיקר כדי לחיות, כי לפעמים יש בלבול. אז זוכים לגלות את האור הנצחי, האור הגנוז מתגלה דווקא בחג החנוכה. ההתקרבות שלנו לרוחני, ברגע שמדליקים נרות חנוכה, להתמקד בנר, לברך, ולראות את האור ולבקש על הטהרה, על הזיכוך, על אותו ניקוי תמידי, שהנפש האישית שלנו צריכה לעבור. עדיין בשכל צריך להבין. אז אנחנו בודקים מה תפל לחיים ומה עיקר לחיות. איך נדע את ההבחנה? אז תבינו, ימימה מלמדת אותנו שהתפל אינו בונה קיום. לעומת העיקר כדי לחיות, כל מה שעיקר כבחירה בחיי האדם, הוא בונה קיום. דרך הבינה, דרך החשיבה ההכרתית, אדם יש לו תפיסה מעמיקה ברגש את החיים, הוא מסוגל לשאול את עצמו בכל רגע נתון של זמן בהווה המתמשך, יש לו כל הזמן היום דווקא בחירות, מה עיקר כדי לחיות? האם אני בוחר לחזק את האור? אני בוחר לחזק למידה, אני בוחר לחזק תפילה, אני בוחר לחזק נתינה, אני עושה עשייה טובה למען עצמי, למען הזולת, למען עם ישראל. יש היום בחירות נשמתיות מדהימות. או מה תפל לחיים? גם בשעת עצב, אני חוזרת רגע לחלק של התחזקות בזמן מלחמה, מי אומרת, נכון, זה קשה, זה כואב, זה עצוב, אבל אדם המאמין אינו מפחד. המאמינה אינה מפחדת. זאת אומרת, היכן היכולת של זכות הבחירה שניתנת כזכות חופשית לאדם, והוא יודע להבחין דרך הבחירה בין הטוב המחיה אותו, הבונה קיום, לבין התפל. תפל כל מה שלא בונה אותנו בחיים. אבל תגידו, אילנה, אבל זה מאיים, זה מפחיד. נכון, אותנטי כן, הנפש מאוד מושפעת. מכל האירועים. קצת שומעים חדשות מדי, כבר מתעררים. או תחשבו איך היינו בחמישה הימים האחרונים, לפני הפסקת האש. פתאום הייתה שמחה, תקווה, אופוריה. השתנה התדר בעם ישראל מהתקווה של החזרת החטופים. הייתה רגיעה בנפש, האוזן כבר לא קשובה, מתי רגע תהיה הזקה? אפשר ללכת לישון, אפשר ללכת להתקלח, אפשר לנשום. הבחירה היא במה למקד את אנרגיית החיים.
האם אנחנו שואלים את עצמנו את השאלה הזאת? אדם בהכרה הוא מודע. אדם המודע הוא בהכרה לקיום. כל מהות הלימוד של חשיבה הכרתית זה פיתוח תפיסה של הכרה, שאדם יהיה מודע בהכרה לקיום. לימוד תפיסה שמפתחת את ההכרה של הבן אדם ויוצרת התקרבות אנושית דרך המחשבה ודרך הלב. כלומר, אדם מחבר בין מרכזים כדי לבחור איך הוא חי את החיים. אז כדי לדעת לבחור נכון, מה שאנחנו מבינים אחר כך בדיעבד, מבינים את זה אחר כך יותר. ימימה מנחה אותנו. היא אומרת, אבל אם למדים מה מותר ומה אסור, המידה נשמרת, אז מבינים מה עיקר ומה תפל. זאת אומרת, אחד הדברים שהביא את הקלקול בכלל, זה חוסר מידה, חוסר שמירה על גבולות. אפילו הגבולות של ארץ ישראל, הם נפרצו, לא שמרנו על הגבולות. הכל היה מותר, הכל היה פרוץ, המידה לא נשמרה. הגבול לא נשמר. לא היה ברור מה מותר ומה אסור. אז חמאס, העמלק, יכול היה לפרוץ, יכול להיכנס. כי לא הבנו מה מותר, מה אסור. זאת אומרת, השמירה על המערכת בקיום התקין זה ההבנה של הגבול, מה מותר ומה אסור. כשאדם לא יודע את זה מטבעו, ילד נולד בעל יכולת הבחנה של מה מותר, מה אסור, מה טוב, מה מיותר. ובאיזשהו שלב מקלקלים לו את זה. אבל בטבעי יש לנו את היכולת ההבחנה הזו, נולדנו איתה, נולדנו עם זה בחוש. היום, כדי לחזור להכרה, לחיות את החיים בעיקר שבהם, ולא להתבלבל מול התפל, צריך ללמד את עצמנו גבולות. צריך ללמד את עצמנו מה מותר ומה אסור. ואז המידה נשמרת. מה זה מידה? זה שיעור בעל ערך שניתן למדידה. זה בכל דבר. אם אנחנו רוצים שהנפש האישית תגיע לזמרה, להודיה, לתפילה, אז אדם צריך לשמור על המידה, איך לא לחסיר ולא לפריז. היא אומרת בהמשך, לדוגמה, כל הריצה והמאמץ והכוחות המבוזבזים. אדם רץ כדי להגיע לפעולה זו או אחרת. נכון, להשיג דבר זה או אחר, ומול זה המידה, שכחנו את המידה. שימו לב, מידה שהוא בעל ערך, הוא גם בעל הכרה. כי משהו מדיד, הוא שווה. בדיעבד, תראו איך היא סוגרת את המעגל. אם נשאל את עצמנו ונבין מה תפל לעומת, מה תפל לחיים שלנו, ומה העיקר כדי לחיות, ובעצם נלמד את עצמנו, את המידה, אז אנחנו נדע ללמוד את הגבולות הברורים לנפש שלנו כבני אדם, מה מותר ומה אסור. כי הגבול משמר. תחשבו רגע, מה זה גבול? זה... נניח בבית שלי, אני לא יודעת מי הייתה אצלי, אבל חלק פה היו בבית תלמידותיי, אז יש מרפסת, מרפסת גדולה. אז מה זה שמירת מידה בגבולות, מה מותר ומה אסור? עכשיו המרפסת הזאת תחומה בקירות. ואז הילדים שלי והנכדים שלי יכולים שמה, ילדים יכלו כשהם היו קטנים לרוץ, והנכדים היום יכולים לרוץ ו... נרכב שם עם האופניים,
אוקיי, עם אוטו קטן. מה נותן להם ביטחון בשטח הגדול הזה להרגיש בטוחים? כלומר, הגבולות הברורים של הקירות התומכים, כשאדם יודע מה מותר ומה אסור ושם את הגבולות הברורים, המידה האישית שלו נשמרת. ואז בעצם יש לו את הביטחון להיות בהכרה לעיקר כדי לחיות בחיים. באותו טוב מהותי שהנשמה שלו רוצה ושואפת להגיע אליו כל הזמן. אם לא יהיה הכרה מה מותר, מה אסור, לא יהיה גבולות ברורים, אז לא יהיה קירות תומכים, יש שטח ענק של מרפסת, אבל לא יהיה ביטחון לרכב שם. אז בדיעבד, אחרי ששאלנו את עצמנו את השאלה, מה תפל לחיים ומה עיקר? מתוך ההגדרה, מתוך הלימוד העצמי, מה מותר ומה אסור כדי לשמור על המידה האישית, במבחן התוצאה, אנחנו מבינים מה היה עיקר ומה תפל. אם בחרנו בעיקר, המערכת עונה. כשאדם מדייק עם המערכת שלו, הוא שמח בקיומו, הוא מרגיש. כשאדם בוחר בתפל, המערכת גם מגיבה כעונה. היא שולחת תדר עצבי של פעילות חשמלית בלתי פוסקת, כשיש החסרות או הפרזות בנפש האדם, הנפש לא מאוזנת, ובוחרים בתפל, יש אי שקט. עכשיו, אל תהיו שיפוטיים. בואו נבדוק, בואו נהיה בהכרה. למה אני באי שקט? הרי במהות, אם האדם בוחר בעיקר, הוא נמצא מחובר, הוא נמצא בהכרה, הוא נמצא בתפילה, הוא בהודיה, הוא מבין שהכל מאיתו יתברך, אין לו שום דבר שהוא בוחר. הוא רק בוחר האם הוא יכול להטיב כך או אחרת. הכל מבורא עולם. יש לנו בחירה איך נהיה טובים יותר. או אם נתבלבל, אז נפר. אני מקווה שלא. אם אנחנו לא במהות, אדם בהכרה בודק למה יש אי שקט במערכת. והוא מעביר את עצמו תהליך למידה. כי מול כל פעולה, עשייה ודיבור שהוא עושה, הוא שואל את עצמו את השאלה. האם זה תפל לחיים? אותו מעשה שעשיתי, אותו דיבור שאמרתי, או זה העיקר כדי לחיות? התכוונתי לטוב. עשיתי נכון, עשיתי מדויק, ברור שתמיד ביחסי אנחנו בני אדם. האם המילים שהוצאתי מהפה הם היו מילות תפילה, מילים של ברכה, מילים של כוונה, מילים שהעלו את הנפש בכוחותיה, מילים שהביאו אור לעולם, או הורידו את הנפש? אנחנו דרך התוצאה מבינים איך השתמשנו בכוח שלנו. האם זה בנה קיום, ברא אותנו, חיבר אותנו לבורא, היינו ברואים, כי אנחנו נבראים, או התנתקנו ממקור האור? עכשיו, ודווקא בחנוכה, מי שמתכונן, אז הוא זוכה בהדלקת נרות חנוכה
נרגיש את החיבור הנצחי של הנשמה לאור הגנוז שנמצא בהסתרה, שנגנז מאיתנו מאז ימי בראשית. וקצת מטעמו המתוק אנחנו זוכים לקבל בחנוכה. שוב, מה צריך לעשות? אנחנו בני אדם. אז בפרקטי, מידה. אמרנו שיעור בעל ערך שהוא מדיד. שימו לב, מידה זה גם מיד השם. מידה מכאן עד כאן. אתם מכירים את המצב הזה, אוקיי? שאמא שואלת מה תפל, שבו אנחנו רוטפים אחרי משהו, נורא רוצים משהו, וזה בורח מאיתנו? אני בטוחה שכולנו מכירים את זה בדבר זה או אחר, ברובד זה או אחר. אז במקום לעצר ולשאול את עצמנו, רגע, אולי אני בכלל לא בכיוון, או משהו לא פועל אצלי נכון, או אני לא מתכוון נכון, לא עושה נכון. מרביתנו נכנסים ללופ של הריצה והמאמץ והכוחות המבוזבזים. כי אם נרוץ, נתאמץ, נבזבז יותר כוחות, בדבקות בתפל, אז אולי נגיע. נכון? יש רצונות להגיע, להשיג דבר זה או אחר. בעצם בתפל יש מאמץ יותר. יש ריצה, יש רצונות להגיע ל... בבחירה לעיקר, בבחירה בעיקר, בחיים, יש מידה. אדם נמצא בשקט שלו. כשאדם בשקט, הוא בהכרה. הוא שקול יותר. הוא מודד כל ערך של עשייה. אז הנפש האישית שלו, כשהיא שקטה, היא לא מתאמצת, כי הוא לא במרדף תמידי, במאמץ, בבזבוז כוחות, אלא הנפש מתקיימת, בשקט האדם מתקיים, הוא מרגיש את הנוכחות השקטה שלו בקיום העכשווי. הנפש האישית מקיימת את מידתו, את המידה. הוא גם שבע, הוא בהכרת תודה. מידה זה מיד השם, הוא בהודיה. הוא אומר, אוקיי, זה אמונה, הנה, זה מה שקיבלתי, זה הטוב, זה לטובה, תודה. והתוצאות של החיבור הזה, שימו לב, אין כמידתן עד עומקם, עד עומקם, שמחה של העשייה. כלומר, ככל שאדם בעצם מכוון ועובד נכון מבחינת החיבור, אז התוצאות הן במידה וגם הוא למד לאזן ועוד לאזן, והוא מעמיק בחיבורים. איך הוא יודע שיש דיוק בעשייה? כי יש שמחה. הוא שמח בפשטות מעצם הקיום, הוא שמח מעצם אותה עשייה. תחשבו, ילד, הוא בונה יצירה. התרחקנו מהמקום הזה, נכון? הוא שמח מיצירה, הוא לא רודף אחרי היצירה הבאה. הוא בא, עושה את היצירה, מראה לאמא שלו, מראה לאבא שלו, מראה לסבתא, מראה לדודה, הוא אומר, וואו. כלומר, הוא מתקיים עם הדבר שהוא עשה, ומקיים את המידה, הנה, בניתי, עשיתי,
אני שמח מאותה עשייה. זה מעמיק. נרגע, עובר לדבר הבא, עובר לשלב הבא. מה יש בטבע האנושי? בסטרס התמידי, מתח. פעם כתבתי מאמר לנשים שיש להם קושי להיקלט להיריון. אני עובדת הרבה עם נשים שיש להם בעיות עקרות בלתי מוסברת. וזכיתי ברוך השם, תודה לאל, לעזור להרבה נשים. ודיברתי שם על המתח, שאויב מספר של הריון. הרי כשאדם במתח הוא מת חי. שימו לב לאותיות, מתח, מת חי. בואו ניקח התקופה שלנו. כמה המתח היום משפיע, כי יש כוחות מבוזבזים, אוקיי? ואדם הוא לא נמצא מדוד. מתח זה תדר, זה תדר אנרגטי. כשאתה מת חי, אתה לא חי את החיים, אתה מת בעודך בחיים. התדר של המתח הוא מונע קיום שקט בשמחה. כי אין זמרה, אין הודיה, אין תפילתה של הנפש. הנפש האישית מתייחסת לתפל. היא אחוזה בתפל. זה משרת אותה. כי היא לא מחוברת. כי אותה מלחמה תמידית בין אור לצל מתקיימת כל הזמן בנפש האדם. אותה מלחמה בין הנפש העילית לנפש התחתית מתקיימת כל הזמן בנפש. השאלה, במה נבחר? למה ניתן כוח? למה נתייחס? זה מה שיגדל, זה מה שיעלה. מתי אדם מתחיל להבין? אם הוא למד. אם הוא לא למד, אז מתוך התוצאות. פתאום הוא רואה משהו לא תקין בחיים שלו. לרוב אנחנו שיפוטיים, עושים ככה. הוא אשם, היא אשמה, החיים אשמים, זה אשם, זה אשם. שימו לב, זזתי לכל הכיוונים. ימינה, אחורה, קדימה. אחורה, מה שכחתי? למעלה, מטה? כל המשמים לו, זה הילדי. פתאום לא עוזר. אז אדם מתחיל להתכנס פנימה ומתחיל לבדוק את עצמו. ואז הוא מתחיל לגלות, כשהוא מתבונן היטב ולמד את מורכבות נפשו, צריך ללמוד. אומר הרמב״ם בספרו, פסיכולוגיה של הנפש, אדם כי ילמד את מורכבות נפשו כל חייו, מי ישיגנה. זאת אומרת, אחד הדברים הכי מורכבים בקיום האנושי, זה ללמוד את מורכבות הנפש שלנו, בני אדם, זה להכיר את עצמנו. אדם לרוב מתחיל להתחבר ללימוד, כי יש מצוקה. לא טוב לו כשיש מתח. לא טוב לו כשיש ריצה ומאמץ וכוחות מבוזבזים, אבל אין תוצאות, אין סיפוק, הוא לא שמח, כי אין מידה. אדם במידה הוא שמח, כי הוא בקרה לטוב מעצם הנבנה. יש ערך לאותה עשייה, יש ערך לאותו דיבור, יש ערך לאותה מחשבה. אדם שהפר את מידתו הוא לא שמח. כי הכוח התפזר. מאמץ יתר, דיבור סרק, דיבור תפל, דיבור מאשים.
מחשבות שליליות, עשייה לא מידתית. אין שמחה, אין הכרה בערך התוצאה. כי אין מידה. כי לא שאלתם את עצמנו מה תפל לחיים ומה העיקר כדי לחיות. ולא למדנו מה מותר, מה אסור. לא לימדנו את עצמנו כדי לשמור על עצמנו, על המידה האישית. בדיעבד, מתוך מבחן התוצאה בקיום האנושי, אנחנו מבינים. כי המהות הנפש האישית הייתה אמורה להיות בזמרה, התפילה, כל הזמן מחוברת ליה. אנחנו מדברים איתו, שמחים ממה שיש בחיים. בתפל, רדיפה, מאמץ, התבלבלנו, התרחקנו. ואז הנפש עונה. היא לא שמחה. כי אדם מתרחק מהמקור, מהחיבור, מהשורשים. איך ימימה אומרת, הרדיפה אחרי העשייה, בעצם הרדיפה לא רק שאין שמחה, אלא זה הופך לצרות, למקום צר בקיום. בסוף זה גם הופך לצרות מן הסתם. אפילו אם הנפש האדם היא יפה, אם אין חיבור, אין דיוק, אין הכרה בבחירה לעיקר כדי לחיות, התפל ידבק בו. נבחר לא נכון. כי הוא לא ידע מה מותר ומה אסור. הוא לא יעשה סינון, הוא לא יעשה בחירה. הגבולות נפרצו. לא, זה בכל... היום אנחנו רואים את זה בכל דבר. הגבולות האישיים נפרצו, הגבולות הכללים נפרצו, הגבולות של המדינה נפרצו. נו, רואים את ההפרה. לא צריך להוסיף בנדון. אנחנו בשיא הזוועה מול זה. בואו נחזיר את הגבולות. נשאל את עצמנו, מה מותר, מה אסור? מה תפל לחיים ומה עיקר כדי לחיות? נעשה את התיקון. כרגע בחיינו, למען ילדינו, למען נכדינו, למען הקיום התקין, למען הנפש שתהיה מחוברת בזמרתה. תודה, בשמחה תמידית. אם לא, אפילו אם הנפש של האדם היא יפה, אם הוא מפר אותה כל הזמן, הוא מוריד אותה מהשמחה. כלומר, הוא לא מתחבר לנפש העילית, הנפש העולה יותר בכוחותיה, שמאירה באורה. אלא הוא אחוז בקליפות של הנפש התחתית. שהנפש מודה, היא בשמחת עולמים, כי הנשמה היא נצחית. יש הכרה לכל רגע בחיים. יש שמחה מעצם הקיום. השמחה המקורית זה האור. השמחה המקורית היא לא מגריה. אדם מגריה חיצונית זו או אחרת, זה כמו התמכרות. אנחנו צריכים גריה יותר חזקה כל פעם כדי לשמוח. אין לזה גבול. אתה נהיה מכור בלשמח את עצמך מול משהו שלא משמח אותך וליצור גריה תמידית מול משהו שבלתי נגמר, מתיש. בסוף זה אוכל את הכוחות. אין משהו שמה שתקף, כי הוא לא אמיתי. לא שגריה חיצונית, היא לא מותרת בחיי אדם, היא מותרת. אדם שמח,
נולדנו ילד, אדם שמח, יש אירוע, אנחנו שמחנו כי החזירו את החטופים. אבל שמחה מקורית היא הרבה מעבר לאותה גריה חיצונית שמביאה את השמחה. זה לא בעקבות דבר. אלא זה מתוך המעיין הנובע מתוכנו, מתוך החיבור. אדם שמח בשמחה המקורית, זה האור שהוא שומר עליי, על עם ישראל, מאיר באורו על בית, על סביבה, יוצר חומת הגנה כשמירה על עם ישראל, כי זה האור הנובע מעצם הנשמה בתוכנו. אותה שמחה מעצם ההכרה לחיים. ששם אדם מודה, הוא שמח בכל רגע מעצם האפשור שהנה הוא חי. הוא כל רגע ורגע זוכה לתקן, הוא כל רגע ורגע זוכה להאיר באורו, הוא כל רגע ורגע נותן מנשמתו. טוב, אז זה חנוכה. לפחות מקצתו. אז שנזכה בימים אלה להיות בהודיה, להעלות את הנפש האישית שתעלה לזמרתה, תגיע. זאת אומרת, זה הגעה, זה עבודה פנימית. לזמרת יה, לתפילתה. שאדם יודע לקיום בכל רגע נתון של זמן, ואז זה בעצם מחובר לאור הנשמתי, והאור הזה שומר עליו. זה כחומת אור מקיף ששומרת על הקיום של הבן אדם, כי הוא מחובר לאור הנצחי של הנשמה, והוא מחובר לאחד, לבורא עולם. שיהיה לכולנו, שנזכה כולנו, שיהיה לכולנו חג שמח, חנוכה מלא אור, מלא ניסים, שמירה, הגנה, הצלחה, החזרת החטופים, שמירה על החיילים, שבורא עולם יילחם לנו את המלחמה האחרונה, שהיא כשעצמה מלחמה רוחנית של המלחמת אור בצל. תודה רבה. חג שמח. תודה רבה, חג שמח. בבקשה, תודה רבה, בבקשה יעל. חג שמח, תודה. כל טוב. חג שמח, ענת, ליאת, שרון. חג שמח. איה, ליאת, ישראל שהיה קודם, חג שמח. תשמרו על עצמכם, תקשיבו לשיעור, תלמדו אותו. הוא חשוב, חנוכה זה חזק. כל טוב. חג שמח, חג שמח. חג שמח, ענת, נשיקות. מה אהובה? לא מצאתי את המיקרופון. טוב, הנה, ראית? מקסימום זה מוקלט, קראתי. תודה רבה. חג שמח. חג שמח, מתוקה. חג שמח, פרסי ומקסים. חג שמח, יעל. תודה. תודה רבה. חג שמח. חג שמח, כל טוב. ביי.